וברוכים הבאים לפינת התרגול של הקורס שלנו. לי קוראים יעל ברל בן דוד, ואני אעביר את החלק הזה של התרגולים. במהלך התרגולים אנחנו נדבר קצת על הפרקטיקה, וגם על כל החלקים של הערכה והתרגילים והמשימות שאתם תצטרכו להגיש במהלך הקורס, ועליהם גם תקבלו את הציון. אז שווה להקשיב. היום אנחנו נתמקד במבוא לתקשורת, נדבר קצת על מושגים כמו חמשת הממים, ונכיר את המבנה של ידיעה חדשותית כדי שנוכל להתחיל. אז קודם כל השאלה היא, למה בכלל אנחנו מסתכלים על התקשורת? והתשובה היא פשוטה, תקשורת ההמונים, שכוללת תחתה את התקשורת המקוונת, הכתובה והמשודרת, מהווה את מקור המידע העיקרי של הציבור, בכל מה שקשור לנושאי מדע וטכנולוגיה. אנחנו יכולים לראות שאנשים אומרים בעצמם שמקור המידע העיקרי שלהם, או התדירות שהם משתמשים במקורות האלה כדי להשיג את המידע, היא מאוד גבוהה כשמדובר באתרים שונים באינטרנט, טלוויזיה, אנשים אחרים בסביבתם, עיתונות יומית ומגזינים וכו'. בנוסף לזה אנחנו רואים מהי רמת האמינות המיוחסת לאותם מקורות. אנחנו רואים שאתרים שונים באינטרנט נחשבים ליחסית אמינים, אבל אנשים בסביבה שלנו נחשבים לאמינים עוד יותר. אני רוצה להסב את תשומת לבכם למי נחשב הכי אמין בקרב מקורות המידע, וזה אנחנו, המדענים באוניברסיטאות. שימו לב, אנחנו הכי אמינים מבין כל מקורות המידע שהציבור בעצם מנע. הבעיה היא שאנחנו לא משתמשים בנו לעתים קרובות, אנחנו לא נגישים מספיק. ואחת המטרות של הקורס הזה היא באמת להפוך אותנו, המדענים, אתכם, המדענים באוניברסיטאות ואנשים שמנגישים מדע, ליותר זמינים בתוך כדי זה שאנחנו שומרים בעצם על האמינות שלנו. אבל לפני שאנחנו מתחילים, אני רוצה להכיר לכם את המבנה של המבנה האופייני של אתר חדשות באינטרנט או של עיתון. זה בעצם מבנים שהם מאוד מאוד שמורים ומוכרים לנו. אני מניחה שחלקכם נכנס לאתר הזה לצורך העניין היום, אתמול, פעם, פעמיים, אולי חמש פעמים. לאתר הזה קוראים ynet, אתר החדשות. הוא בעצם העיתון המקוון של ידיעות אחרונות. ואחד הדברים הראשונים שאנחנו רואים כשאנחנו נכנסים זה באמת לאן הגענו ובאיזה נושאים האתר הזה מתעסק. אנחנו רואים חדשות, כלכלה, ספורט, תרבות, בריאות וכו וכו וכו. אלה תחומי התוכן של אתר החדשות הזה. הדבר הבא שאנחנו נראה זה את הכותר, את התאריך, בעצם התאריך שבו אנחנו נכנסנו לאתר, כדי שנדע עד כמה החדשות, הדברים שאנחנו הולכים לקרוא עכשיו, הם עדכניים. הדבר הבא שיקפוץ לעין יהיה בעצם הכותרת הראשית. הכותרת שעורך או עורכת האתר חשבו שהם הדבר החשוב ביותר שאתם תדעו, שאתם תראו כשאתם נכנסים לאתר. דבר שהכי חשוב לעדכן אתכם לגביו, לגבי מה קורה. בחלק הזה בעצם יופיעו כל הדברים העיקריים, הדברים החשובים ביותר. מתחת לזה, באזור הזה, תמיד יהיה לנו כותרות שהן גם כן כותרות על סדר היום הציבורי או החדשותי. נושאים כמו פוליטיקה וממשל, כלכלה, בריאות, כל מיני דברים שמעניינים אותנו או צריכים לידע אותנו לגביהם במהלך היום. לאחר מכן יש לנו, במקרה הזה של אתר ynet, יש לנו פה את המבזקים. המבזקים הם משהו שקרה בדיוק עכשיו, לא כתבה מלאה, אלא כמה משפט או שניים שמיידעים אותנו לגבי דברים חשובים שמתרחשים בזמן האחרון. לרוב זה יהיה גם עם תאריך ועם שעה כדי שנדע עד כמה זה עדכני. כשאנחנו מסתכלים על עיתון או כשאנחנו מסתכלים על אתר חדשות, אנחנו צריכים לבחור בעצם מה אנחנו רוצים לקרוא, מה מעניין אותנו לקרוא. כי בסופו של דבר הזמן שלנו הוא משאב מתכלה, ואנחנו לא תמיד יש לנו את הזמן או את הפנאי לקרוא את העיתון מקצה לקצה או לעבור על כל הכתבות באתר. ולכן אנחנו נבחר לפי תחומי העניין שמעניינים אותנו.
אבל איך אנחנו יודעים מה, האם כתבה מסוימת תעניין אותנו או לא? בשביל זה יש לנו את הכותרת הראשית. הכותרת הראשית היא מה שמושך לנו את העין, היא הדבר שבעצם מיידע אותנו באיזה תחום הולכת להיות הכתבה, ולרוב היא תהיה כותרת אינפורמטיבית, אבל היא יכולה להיות גם מסקרנת ומעניינת או אינטראקטיבית, משהו שבעצם יגרום לנו לרצות להקליק או לפתוח את העמוד של העיתון בכתבה הזאת. אפילו בחדשות אנחנו רואים, בחדשות בטלוויזיה אנחנו רואים על הכתבות הבאות שיהיו, אז אנחנו יודעים לאיזה כתבה אנחנו רוצים לחכות, כי זו הכתבה שמעניינת אותנו. אז יש לנו את הכותרת הראשית שזה עיקר תפקידה, לעניין אותנו ולסקרן אותנו. אבל כדי לדעת יותר מה יש בתוך הכתבה או על מה אנחנו הולכים לקרוא, יש לנו את הכותרת משנה, מה שנקרא בעגה המקצועית המשנה. המשנה בעצם נותנת לנו קצת יותר מידע לגבי מה אנחנו הולכים לקרוא, ולמשנה יש גם כללים או מבנה מסוים שצריך שבא כדי לעזור לנו הקוראים להבין יותר טוב על מה אנחנו הולכים לקרוא, ולזה אנחנו קוראים חמשת הממים. בנוסף לזה אנחנו יכולים לראות שיש לנו פה גם את המידע של מתי המידע פורסם, כדי שנדע האם זאת כתבה עדכנית ומי הבן אדם שכתב אותו. אז מה הם חמשת הממים? חמשת הממים הם בעצם חמש שאלות שמתחילות באות מם, ואמורות לעזור לנו להבין על מה אנחנו הולכים לקרוא. זה לנו בתור הקוראים, אבל בתור מי שכותב את הידיעה, חמשת הממים הם חמשת השאלות שאנחנו צריכים לתת להם מענה כבר בכותרת המשנה, במשנה שלנו. הכל צריך להופיע שם כדי שהקוראים שלנו ידעו מה הם הולכים לקרוא, ולסקרן אותם באמת לקרוא את זה. אז מה הם חמשת הממים? המם הראשון הוא מה קרה? למה אנחנו כותבים את הכתבה הזאת? מה קרה? מה האירוע שבגללו אנחנו עכשיו מיידעים את הציבור או רוצים לשתף את הציבור? שאלה השנייה זה, למי זה קרה? זה קרה למישהו ישראלי? זה קרה לשכן שלנו? זה קרה למישהו בארצות הברית? זה קרה לעולם? מי מושפע או מי עשה את התגלית או מי מצא את הממצא החדש? מתי זה קרה? זה משהו שקרה עכשיו? זה משהו שקרה לפני כמה חודשים ועכשיו אנחנו מפרסמים את זה? זה משהו שקרה לפני 100 שנה? אנחנו צריכים לדעת מה חותמת הזמן בעצם של הידיעה שלנו. האם זה משהו חדשני עדכני או שזה משהו שקרה או ידוע לפני הרבה מאוד זמן ועכשיו הוא רלוונטי מסיבה מסוימת? איפה זה קרה? זה משהו שקרה על פני כדור הארץ או אולי בחלל? זה משהו שקרה אצלנו בשכונה או שזה קרה בכלל בארצות הברית או בסין? אנחנו רוצים לדעת מה המיקום, מה המרחק הגיאוגרפי מאיתנו ומדוע זה קרה. עכשיו שימו לב, שאלת המדוע היא קצת שונה כשאנחנו מדברים בנושאים של מדע וטכנולוגיה, כי למה זה קרה? כי חקרנו את זה, כי בדקנו את זה, כי עשינו את הניסוי, זה לרוב התשובה לשאלה בכל מה שקשור למדע. אבל כשאנחנו חושבים על זה, איך אנחנו יכולים להתאים את הנושא הזה של מדוע זה קרה, מה שרלוונטי למשל בשאלות של בנושאים של כלכלה או ביטחון או פוליטיקה, במה שקשור למדע אנחנו מדברים על מה הממצאים או למה חקרו את זה או מה היה מעניין למצוא. ויש לנו עוד שאלה שישית שמלווה הרבה מאוד פעמים שאפשר למצוא אותה במשנה, וזה איך זה קרה? עשו ניסוי, אספו שאלונים, מה הפרקטיקה בעצם של המחקר שבעזרתו התגלה התגלית המדוברת? אז אם אנחנו נסתכל על הכתבה שלנו, ואנחנו מסתכלים על הכותרת הראשית, האם נמצא המקור הפיזיולוגי לדיכאון? אנחנו כבר יודעים על מה אנחנו מדברים, אנחנו יודעים שמדובר בדיכאון ואולי משהו שקשור לפיזיולוגיה, אבל רק כשאנחנו נקרא את כותרת המשנה, אנחנו נוכל לדעת יותר טוב, נקבל את התשובה לחמשת הממים שלנו. צוות חוקרים, זה מי, הצליח לזהות את המקור הפיזי לדיכאון,
מה? שזה בעצם האינטראקציה בין שני חלקים במוח שגורמת לאנשים להתמקד במחשבות שליליות. זאת בעצם התגלית שלנו. המחקר הוגדר פורץ דרך, כנראה שזה הזמן שלנו, זה קרה ממש לא מזמן, והתקווה היא שהתחום יתרום בפיתוח טיפולים ממוקדים לדיכאון. זה מה קרה בעצם, זה למה חקרו את זה או מה מצאו, אלה הממצאים שלנו. וככה אנחנו בעצם עונים על חמשת הממים כבר בכותרת המשנה. אז כמה כללי יסוד לגבי ידיעה חדשותית? לידיעה חדשותית תמיד תהיה כותרת, כמו שאמרנו, היא יכולה להיות אינפורמטיבית, מידעת, תיתן לנו מידע על איפה אנחנו או על מה אנחנו הולכים לדבר, או שהיא יכולה להיות אינטראקטיבית, מסקרנת, משעשעת, משהו שיגרום לנו להקליק עליה. יש לה את כותרת המשנה, המשנה שלנו, שבה אנחנו עונים על חמשת הממים. דבר נוסף שאנחנו צריכים לשים לב אליו, זה שבפעם הראשונה שאנחנו מציגים את המרואיין או המרואיינת שלנו בכתבה, כשאנחנו כותבים את הכתבה החדשותית, אנחנו צריכים להציג אותם עם שם מלא והתואר שלהם. לאחר מכן, בתוך גוף הכתבה, אנחנו נוכל להציג אותם רק בעזרת התואר והשם משפחה. שימו לב, שם משפחה ולא שם פרטי, אנחנו רוצים לכבד את המרואיינים שלנו. ואנחנו עושים את זה בעיקר כדי לקצר את המקום ואת השטח ואת המילים שבהם אנחנו משתמשים, ולא כל פעם לתת את כל התואר ואת כל השם ואת השיוך וכו וכו. כשאנחנו כותבים כתבה שיש לה כמה זוויות, או שאנחנו מדברים על נושא שהוא יכול להיות שנוי במחלוקת, אז אנחנו חייבים לתת גם את זכות התגובה. אנחנו יכולים לראות את זה במקרים שאנחנו רואים כתבות שמדברות על פגם יצור כלשהו באיזה מאכל או באיזשהו מוצר. כמעט תמיד בסוף הכתבה אתם תראו שיש אזור או שטח שמוקדש בכתבה לזכות התגובה של המפעל או החברה שאחראים על המוצר, כדי לתת להם את האפשרות להגיב לטענות או להאשמות או למה שנכתב בכתבה. חייבים לשמור על זה כדי לתת בעצם את המקום לאנשים להגיב. בנוסף לזה, אנחנו צריכים לקחת בחשבון שלפעמים יש עוד גורמים שיכולים להיות קשורים או מעניינים או רלוונטיים בעצם לקוראים שלנו ולכתבה שאנחנו כותבים. אנחנו רוצים לכתוב כתבה ידיעה חדשותית שהיא תהיה בעצם עשירה ומעניינת, ולכן אנחנו צריכים לקחת בחשבון שאולי יש עוד גורמים רלוונטיים ולא רק המדען או המדענית שאנחנו מראיינים. אחד מהדברים שאנחנו צריכים לזכור שכשאנחנו כותבים ידיעה חדשותית בנושא מדע וטכנולוגיה, היא לשים לב לשפה שבה אנחנו משתמשים. לא להשתמש בעגה, בלשון מקצועית, בז'רגון. אבל על זה אנחנו עוד נדבר הרבה מאוד במהלך הקורס. אחד מהדברים שאנחנו צריכים לזכור זה שכשאנחנו כותבים ידיעה חדשותית, מה שחשוב לנו תמיד זה שהיא תהיה בהירה ומובנת לקהל שלנו. ולכן, במקרים שאנחנו כותבים ידיעה חדשותית בנושא מדע, חשוב לנו שהבהירות תהיה יותר גבוהה או יותר חשובה מהדיוק. זאת אומרת שכשאתם צריכים להחליט אם לכתוב, לצטט משהו בצורה מדויקת ולהשתמש בעגה או בז'רגון, או לציין דברים בצורה בדיוק כמו שהמדען או המדענית אמרו, וזה בא על חשבון הבהירות, במקרה הזה אנחנו נגיד לכם עדיף בהירות מאשר דיוק. המסר הכללי לרוב יהיה יותר חשוב מהפרטים. תנו את התמונה הגדולה. גם על זה אנחנו נמשיך וניגע בנקודה הזאת לאורך הקורס שלנו. ותמיד, אם אנחנו יכולים להתחבר לנקודה הישראלית, מה טוב. כמובן, אנחנו רוצים לשמוע על ישראלים, על דברים שקשורים בהצלחה שלנו במדינה, או דברים שקשורים לישראלים אחרים שהצליחו. לכן, אם אתם מצליחים לחבר את הנושא או את התמונה הכללית של הידיעה החדשותית שלכם, לנקודה ישראלית, זאת נקודת בונוס. ועכשיו הגענו להתנסות הראשונה שלנו בקורס ובתרגול הזה. מה אנחנו מבקשות מכם לעשות הפעם?
מטלה קלה, פשוטה, אפילו מעניינת. מה שאנחנו רוצות שתעשו זה שתבחרו שתי ידיעות. אחת שעניינה אתכם בזמן האחרון, וידיעה נוספת שאתם מייחסים לה אמינות גבוהה. נשמח אם תוסיפו את הכתבות האלה, את הכישורים לכתבות האלה בפורום, כדי שאנחנו וחברים שלכם יוכלו לקרוא אותם ולראות אותם. ואנחנו מבקשות שתשתפו איתנו מה עניין אתכם בידיעה הראשונה. מה גרם לכם להקליק עליה או לצפות בה או לקרוא אותה? למה דווקא היא ולא כתבה אחרת? ומה עורר את אמונכם בידיעה השנייה? מדוע המידע שאתם קוראים גרם לכם להרגיש שהוא מידע אמין, שאפשר להסתמך עליו או לקבל החלטות על פיו? והדבר האחרון שאנחנו נרצה שתשתפו איתנו זה האם שתיהן מאותו מקור. מצפים לראות את התוצרים שלכם.